גאד, זה נכון מה ששמענו? יש לך דייט עם הפרופסור שלא מפסיק לשאול על מחזות זמר? ספרי, ספרי לנו איך זה קרה. יום, נראה כזה בחור רגיש וחמוד. את חושבת שאולי תעברי לגור איתו? אך, תמיד אותו חלום. את שומעת? רק שלא תתנהגי לי כמו איזה ויבה לדיבה. אוי, שמה את יודעת, אולי אוהב בחורה עם דם חם? בנות, די, תנו לה קצת אוויר, תראו אותה, היא כולה מסמיקה. אין דבר יותר טוב מהתאהבות נעורים. תקשיב. זה היה בסוף הקיץ, האוויר היה חמים, הוא רכב על אופניים, לים המבט עמים, הם הביטו בעיניים, ואמרו זאת אהבה. שמש בלעדיי נעלמה בים, בים הוא הזמין אותה לגלידה עם כשהקפה הפוך, הוא לקח אותה הצידה בחיוך, חיוך בחוצה טריקו הצידה עם הג'ינסים הכחולים, את ריסיה היא הראה בלי מילים, הם היו האוהבים הצעירים ברגעים הכי יפים של החיים. העולם שייך תמיד לאוהבים הצעירים ברגעים הכי יפים של החיים. מתחבקים ומסתכלים בחלונות האהבה ורואים מול העיניים אהבה, אהה, ואחר כך בקולנוע הצגת חצות, אי אפשר עכשיו לשמוע, הוא אומר לסוד, בסוד הוא אומר בואי אליי בסוף הקיץ, עוד סיפור של אהבה, והשמש בינתיים התגלתה בה. הם היו האוהבים הצעירים ברגעים הכי יפים של החיים. אדוני, הוא לא עונה לי. אדוני, הלו. שלום. הלו, כן. בוקר טוב. שלושה ימים אתה כבר יושב כאן, אתה לא מתכוון ללכת הביתה? אני מתנצל, פשוט יש לי כל כך הרבה חומר לעבור עליו, אני די עובד עצות. לכולנו יש עבודה, אבל שתדע לך שכל הלחץ הזה זה לא טוב לאור הפנים שלך. חוץ מזה שיש אנשים פה שרוצים ללכת הביתה, באמת, כאילו המנקה, צריך לסגור פה, לחזור לאשתו, יש להם 12 ילדים. 12 ילדים? כן, הוא צריך לחזור הביתה, ומה איתי? אולי לי יש איזה דייט היום בערב? יש לך. מרתון היפים והאמיצים עם אמא שלי. אבל למה, לך יש? לך יש איזה גברת פרופסור? ליבי הורג לאישה אחרת. טוב, טוב. בקיצור, לך הביתה, תשאיר את העבודה למחר, תמצא קצת זמן למנוחה.